אהלן, מה קורה עם צילום של אנשים? את כל מה שדיברנו עד היום אנחנו נאסוף ונכוון סביב צילומים של פרצופים, של הבעות פנים ושל דברים נוספים. אז דבר ראשון, אנחנו יודעים כבר שאפשר באמצעות תמונה להביא רגש, ובמיוחד אם אנחנו מצלמים פנים של בן אדם. המחשבה הראשונית הרבה פעמים היא שאם אני רוצה לצלם מישהו שמח, אז הוא צריך לחייך בצורה משמעותית ולכווץ את המצח ולהחרים את הידיים למעלה, שזה יכול להיות נכון, והרבה פעמים בהצגות תיאטרון, כשהבן אדם על במה מול קהל המוני שנמצא ויושב רחוק, אז צריך באמת להקצין את התנועות ואת השפת גוף, כדי שכל מי שיושב אפילו בשורה האחורית יראה את הרגש שאותו מנסים להחצין. אבל כשאנחנו מתייחסים לעולם של צילום, בין אם זה וידאו, בין אם זה סטילס, אז הפנים הן הרבה יותר קרובות לצופה. הוא רואה לפעמים קלוז-אפ שממלא את כל המסך עם הפנים, וכל תנועה קטנה ניכרת. וברגע שאנחנו מגזימים עם הפרצוף, אז אוטומטית זה גם מאבד את האמינות, גם לא מצליח להעביר את הרגש, ויוצא לנו איזה הזרה, איזו תחושה של ריחוק. כאילו יש פה איזה משהו משוחקק, מישהו מנסה לספר לי משהו, אבל הוא לא באמת שם. ולכן הפתרון הוא באמת להיכנס לרגש שאותו רוצים להעביר. כלומר, אם רוצים להעביר רגש של שמחה, של אהבה, של כעס, של פחד, הדמות המצולמת באמת נדרשת להיכנס בתוכה למקום כזה, ברגש. להרגיש את הפחד, את השמחה, ולא להפעיל דווקא הרבה מאוד מניפולציות חיצוניות מבחינת הפרצוף. בסופו של דבר זה יוכר ויובע דווקא דרך העיניים, ודרך העיניים זה לא דווקא בקיבוץ עיניים או באיזה פתיחה חזקה מדי, אלא פשוט במבע של העיניים, ככל שהלב מרגיש את הרגש המסוים, אנחנו נראה את התמונה ונוכל לחוש הזדהות. להדגמה של הנקודה הזאת אני מצרף כאן קישור מתוך האודישנים של הסרט אנו רצים, שבו בנוסף לקריאה של הטקסט השחקנים נתבקשו לשבת מול מצלמה ולהביע רגש דרך העיניים, ותוכלו לראות דרך ההבדלים בין הזמנים השונים בזמן שבו הם מציגים רגש רק דרך העיניים, מה הרגשות שעוברים ואיך זה קורה. זה תרגיל מעולה בשבילנו כיוצרים, כצלמים, לשים לב לרגשות שעוברים דרך העיניים, וכשאנחנו באים לצלם מישהו בפרוטרט או צילומי בוק או מה שלא יהיה, אז אנחנו יכולים לכוון אותו. לדבר איתו בסבלנות, בנחת, למרות כל הלחץ של ההפקה, ולהגיד בוא עכשיו, בוא ניכנס לאיזה רגש כזה וכזה, איזה סיפור בחיים היה לך שהרגשת בו ככה, ובוא תנסה עכשיו לדמיין שהוא עומד מולך, ובוא תראה אותו, את אותו אדם שהרגיז אותך, או בואי תראי את חברה שלך, ודמייני שעכשיו את מסתכלת אליה ואת מדברת אליה, או היא עומדת מאחורי המצלמה, וממילא הרגש יהיה זה שאנחנו רוצים שיעבור. הנקודה השנייה היא הלחץ. הרבה פעמים אנשים שבאים להצטלם מרגישים לא בנוח, פתאום יש עליהם תאורה, פתאום מסתכלים עליהם, תעמוד פה, תעמוד שם, והוא מרגיש כאילו הוא לא בסדר, כאילו הוא לא מצליח לספק את מה שהוא צריך לספק מבחינת העמידה והתנועה והפוקוס והאלטזוז. חשוב מאוד, עם כל זה שכצלמים אנחנו רוצים להגיע לתוצאה טובה ויפה, וגם לפעמים המשך זמן הוא לחוץ, לקחת אוויר ולתת גם לבן אדם שמולנו אוויר ולפרגן, פשוט לפרגן. יצא מעולה, בוא ניקח עוד זווית. אתה היית בסדר, פשוט אצלי ברח הפוקוס. כל מיני משפטים שיתנו ביטחון לבן אדם שמצטלם. אפשר גם לחשוב לפני זה, לשאול אותו מה אתה אוהב לשתות, מה אתה אוהב לאכול, ולשים לו בצד ככה שיוכל בין לבין לנשום ולהרגיש שיש לו את הפינה החמה שלו. וזה דברים טכניים, אבל הם מאוד מאוד ישפיעו בסוף על הצילום, כי הרבה פעמים תראו בתמונות משפחה או בתמונות מאירועים שלפעמים הילדים הם נראים פרצוף עצוב, כי כאילו סחבו אותם, הכריחו אותם, והילד לא מבין מה קורה, ותעמוד פה ותעמוד שם, רוצה ללכת לעוגה, לא, אל תלך. אז אם אין ברירה, אין ברירה, אבל לפעמים יש ברירה, ואפשר לתת לו חצי שנייה ללכת ולבוא ולשים לו את העוגה ליד המצלמה ולהגיד, תסתכל על העוגה, אתה רואה אותה, צ'יק, אפ, וכך עוד. נחשוב על כל מיני דברים שברמה הטכנית יאפשרו לנו את התוצר בצורה חיובית ושמחה, גם כי זה טוב וגם כי זה יעזור לנו לתמונה. דבר נוסף, כיווני המבט. אם אתם זוכרים בשיעור הראשון כשדיברנו על שלישים ועל מרחק דובר,
אז אמרנו שבדרך כלל אנחנו לא ניתן לדמויות לדבר ישירות לתוך המצלמה, וגם בצילום של בן אדם, הרבה פעמים אנחנו נוטים לבוא לצלם אותו ישירות, כמו שאני עומד עכשיו מול המצלמה. וכמובן, זה יכול להיות מעולה, אבל הרבה פעמים, אם נרצה קצת לגוון ולחשוב על זוויות נוספות, נוכל לראות שבצידוד ימינה או שמאלה של הדמות, ועם מבט של 20-30 מעלות מהמצלמה הצידה לכיוון שבו יהיה מרחק דובר, אנחנו נצליח ליצור איזשהו עניין נוסף בתמונה. בשלטי בחירות אנחנו רגילים לראות את המועמדים בתמונות חזון כאלה, מסתכלים לאופק בזווית כשהמצלמה מלמטה, וזה נותן לנו, אמור לתת לנו כאילו תחושה שהנה זה בן אדם שרואה לרחוק ואפשר לסמוך עליו, כן, על זה הדרך. אבל לא דווקא בכיוון כזה של תמונות חזון והסתכלות קדימה אל האופק, אלא אפילו רק כדי לגוון קצת לעין וגם לאפשר לתאורה שאנחנו מציבים ליצור צללים מעניינים על הידיים, על החזה, על הפרצוף של הבן אדם, שהרבה פעמים בצידוד ימינה ושמאלה זה יאפשר לנו גם לקבל את התאורה שאנחנו מאירים עליו, אבל גם להצליל חלקים ממנו וליצור שוב את העומקים שיתנו לנו תחושה של תלת ממד, מה שדיברנו עליו בשיעור של תאורה. אנשים שמתאמנים בחדר כושר וצילומי דוגמנות, אז הרבה פעמים נרצה להדגיש את השרירים בטכניקות האלה של מצד אחד להאיר, מצד שני להצליל ולעמוד בזווית כזאת ואחרת כדי שהשרירים יודגשו. יש לנו כאן תאורה מצד שמאל, בצד השני רואים אור שמגיע מתאורת לד בעוצמה בינונית. כשהדמות עומדת על הצד אנחנו מקבלים את התאורה בצורה שנותנת תחושה של עומק, כי הצל, כמו שדיברנו, נותן תחושה של עומק. שימו לב, יש פה עוד תאורה אחת מאחורה, זה תאורה שבאה ממנורת קיר, וכל זה צולם בחדר פשוט בבית. תרגיל ברור, תמצאו מתנדב אמיץ שירצה לעמוד מול המצלמה שלכם, תרגלו עליו את הדברים שלמדנו עד כה בתוספת הדגשים של היום.